יש לך תחושה שיש מעבר, מי יוצר תמונה עושה פה סדר. אי אפשר לדעת זאת לבד, אם תרצה לגעת בוא ולמד. כמו אנחנו לא אני, תחשוב כולנו לא עצמי, ואז נראה אותה תמונה נתקסם באהבה. מתאחדים ממש כעת ומרגישים את התמורה כשנותנים מאהבה. אמור אנחנו לא אני, תחשוב כולנו לא עצמי, ואז נראה אותה תמונה תתקסר באהבה. תחושה שיש מעבר, יש לך תחושה שיש מעבר.